אז בואו אני רוצה להזמין באמת את נתי, שיבוא יספר לכם פה על עסקה באינדיאנפוליס. אני רק רוצה להדגיש לכם, כמו שאמרתי, כיום במיוחד בשוק של היום, קשה מאוד לבוא ולמצוא עסקאות טובות שהמספרים, בגלל שגם המחירים מאוד עלו והפייננסינג עלה, קשה מאוד לבוא ולמצוא עסקאות של מולטי פמילי, שמאוד, הרבה יותר בטוחות מעסקאות רגילות. בבוטום ליין, בסופו של דבר, קניתם בית, זה 0 או 1, כמו במחשבים, מהתחום שלי. יש דייר, אין דייר. במולטי פמילי, יש לכם 96% תפוסה, אין לכם 0. יש לכם 4% שכרגע לא משלמים, יש לכם עדיין 96% שכן משלמים, אז במקום $2,000 בחודש, נגיד, אחרי שמתחלק בין כולם, קיבלתם 1,800, אבל זה לא 0 או 1. אחלה, מעולה, תודה רבה. קודם כל, ליאור, כל הכבוד לך על הכנס הזה, מאוד יפה. כל החבר'ה שדיברו פה לפני כן, גם כן, כל הכבוד לכם. שנייה, יש פה איזה אור קשה, כל הכבוד לך. אז באמת, כל הכבוד לכל החבר'ה שדיברו פה לפני כן, אמרו דברים יפים, ומקווה שבאמת תיקחו את זה. אני אדבר ממש בצורה נקודתית על עסקה שאנחנו בעצם נכנסנו אליה ממש עכשיו באינדיאנפוליס. ניתן פה, אני אדבר על העסקה, אבל ניתן לכם גם, כאילו, תיקחו את הנקודות האלה שאני מדבר עליהן גם בשבילכם כדברים שאתם רוצים לראות בעסקאות הבאות שלכם. דרך אגב, גם גיא פה שמלווה את העסקה, עורך הדין גיא קליינבוים. אהלן גיא. הוא גם כן ידבר פה אחרי זה ויגיד דברים מאוד חשובים וטובים, אז למי שנשאר, עשה חכם ועשה טוב. אז שנייה, נראה רגע מה יש לנו פה. אוקיי. אז מבחינת הנכס שלנו, אנחנו מדברים על נכס שנמצא באינדיאנפוליס. הפרויקט נקרא אסטוריה פארק. אני יכול לספר לכם שאת הפרויקט הזה לקחנו למצוא בערך 8 חודשים. השיטה שלנו בחברה בעצם מתמקדת בנכסים מאוד מאוד גדולים. אנחנו עושים עסקאות שהן בדרך כלל עסקאות של עשרות מיליוני דולרים ומעלה. ומשתתפות איתנו בעסקאות האלה גם כן חברות מאוד גדולות, קרנות, פרייבט אקוויטי כאלה ואחרות. בעסקה הזאת ספציפית משתתפת איתנו חברה שנקראת איל סטריט, היא קרן בשווי של $100 מיליארד, והיא נכנסת איתנו למעשה כבר פעם שלישית לעסקה. דרך אגב, אנחנו עם ליאור בשנה האחרונה בעסקאות ביחד עם העסקה הזאת. עסקה שלישית כבר. גם יוסטון, כן. גם וושינגטון DC. נהיו מעורבים כבר בעסקאות בשווי של $150 מיליון יחד. אז כמו שאמרתי, אנחנו מעדיפים להיכנס לעסקאות גדולות. העסקה הזאת היא עסקה של 470 דירות, 39 בניינים. עסקה שבעצם ברמת היציבות שלה אנחנו יכולים להרגיש איתה מאוד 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 בנוח. לעסקאות כאלה אנחנו יודעים להביא בנקים, כמו שליאור אמר פה קודם, ומישהו גם כן אמר מוקדם יותר, על היתרון שיש בבנקים מאוד מאוד איכותיים שאנחנו מביאים איתנו לעסקאות. בעצם שבנק יודע לבוא ולאשר עסקה, קודם כל פעם ראשונה שבנק יודע לבוא ולאשר עסקה זה דבר מאוד מאוד חשוב. פעם שנייה שבנק כמו פרדי מק מלווה אותנו בעסקה הזאת, זה דבר שאם אתם רואים אותו קורה בעסקאות אחרות, תדעו שיש פה משהו שהוא מאוד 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 משמעותי, כי בנק כזה עושה underwriting רצחני לעסקאות, ואם בנק הזה מחליט לתת כסף לעסקה, יש לזה משמעות אדירה כעסקה. אז קצת ככה כמה תמונות מהנכס, יש גם סרטון, ליאור, אתה יכול להראות אחרי זה, עשינו איזשהו סרטון רחף כזה, נחמד. העסקה שאנחנו מדברים עליה היא עסקה ל3-5 שנים, עסקה שהיא בעצם, יש בה מרכיב של תזרים, אלו עסקאות שגם כן אנחנו מעדיפים להיות בהן יותר, עסקאות לדווח קצת יותר ארוך. יש בעסקה הזאת, כמו שאמרתי, תזרים, ולאחר 3-5 שנים אנחנו בעצם נמכור את כל הפרויקט הזה, ובעצם נראה את האקזיט שכולם מייחלים לו. טוב, ככה פרויקט יפה, אגם, נחמד, הפרויקט הוא בדירוג B+. מה שאנחנו מתכננים לעשות בפרויקט הזה הוא בעצם במהלך התקופה הזאת, במהלך הזמן, לשפץ בעצם סדר גודל, כרגע בתוכניות שלנו 33% מהנכסים, אנחנו מדברים שם על 50%, כמעט 50% מהנכסים זה 1-1, ו-50% השניים של הדירות, יותר נכון, זה 2-2,
מה שאנחנו מתכננים לעשות זה בעצם לשדרג את הנכסים האלה במהלך הזמן. הצורה שבה אנחנו משפצים או משדרגים נכסים היא צורה קצת שונה ממה שאני חושב שבדרך כלל מכירים. אנחנו בעצם מכשירים צוות משלנו שבעצם יעשה את כל העבודה בשבילנו. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו משפצים את הדירה הראשונה, השנייה, השלישית עם איזשהו קבלן חיצוני, מבינים את העבודה כמו שצריך, מביאים מנהל פרויקט, כי המטרה שלנו גם באופן כללי זה לרכוש עוד הרבה יותר. כרגע אנחנו רכשנו פה פרויקט אחד של 470, אנחנו מתכננים לרכוש עוד סדר גודל של 1,000-1,500 יוניטס באינדיאנפוליס, זה כחלק מהאסטרטגיה שלנו של החברה, ואז למעשה אנחנו מביאים מנהל פרויקט שידע איך לעשות את הדברים כמו שאנחנו אוהבים, עושים כמה דוגמאות ברמת השיפוצים, ולאחר מכן רצים על אותו מודל שאנחנו יודעים שעובד מדהים. אז כמו שאמרתי, 33% מהדירות כרגע בתוכניות אנחנו נשפץ. מה שיפה לראות בעצם זה שאנחנו רוכשים את הנכס שהוא כבר עבר בעצם שיפוץ בשווי של 4 מיליון דולר מהבעלים הקודם, שאגב רכשנו אותו אוף מרקט, הנכס הגיע אלינו באמת מה שנקרא מתחת לשולחן, אז הוא כבר בעצם עשה שיפוץ מאוד יפה בנכס, סידר את כל החללים המשותפים, וגם חלק מהדירות שהוא שיפץ מבחינת הפנים שלהם, ראינו שהוא יודע להביא עליהם סדר גודל של 250 דולר פרימיום לכל דירה שהוא שיפץ. אנחנו מדברים פה, אני לא יכול להגיד האמת המספר של כמה, הנה גיא פה מסתכל עליי, אני לא יכול להגיד את המספר של כמה אנחנו יכולים להזכיר, כמה מוזכרות כרגע הדירות, כי זה נתונים פיננסיים, אבל אני כן יכול להגיד שהפרימיום שיש פה הוא פרימיום של כרגע לבעלים המקורי 250 דולר, אנחנו בתחשיבים שלנו מדברים על 170 דולר, זה משמעותית יותר נמוך, ואני כן יכול להגיד שמחירי השכירות שלנו הממוצעים הם לפחות 20% מתחת למה שקורה בשוק, אז אתם כן יכולים לעשות חיפוש בסביבת הנכס, לראות את המחירים שם ולגזור משמעויות לעצמכם. טוב, מבחינת קצת על חוזקות העסקה, למרות שדיברתי על זה גם בנקודה לפני, אז יש לנו פה קודם כל את, לפני כל מה שאנחנו קוראים כאן, קודם כל הזדמנות כשלעצמה, דווקא כן דבר על זה, הזדמנות כשלעצמה להביא היום עסקה של מולטי פמילי, אני לא יודע כמה מכם מחפשים, לא מחפשים, גם בקטנות, גם בגדולות, זה משהו שהוא מאוד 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 קשה. אמרתי, העסקה האחרונה שעשינו הייתה בספטמבר של מולטי פמילי, חיפשנו מאז, המסננת שלנו עובדת מאוד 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 קשה, אנחנו לא מרשים לעצמנו להיכנס לעסקאות שהן לא באמת עסקאות קצה, ולקחנו הרבה מאוד זמן למצוא את העסקה הזאת, וכשמצאנו אז ישר התנפלנו עליה, גם אוף מרקט, גם מחיר מצוין, גם שוק מעולה, גם התוכנית השמרנית שלנו עובדת, באמת משהו שקשה מאוד לראות אותו. בנוסף לזה, כמו שאמרתי קודם, פרדי מק שמלווה אותנו פה בעסקה הזאת, איל סטריט, יש פה קרן ענקית שמשקיעה יחד איתנו הפרויקט הזה, וזה כשלעצמו נותן הרבה מאוד ביטחון ויציבות לעסקה, שאגב, אחת הסיבות שאנחנו נכנסים לעסקאות כאלה גדולות, זה גם כן היציבות שאנחנו יודעים לתת בעסקאות בסדר גודל הזה בעצם למשקיעים. עסקאות קטנות לפעמים נוטות להיראות קצת יותר פחות מסוכנות, כי הסכום הוא סכום יחסית נמוך, ומיליון דולר, 3 מיליון דולר זה לא כזה נורא, אבל דווקא בעסקאות האלה בדרך כלל מי שמגיע לא מגיע עם מספיק כסף. אני מדבר מי שמגיע מבחינת מי שמנהל את הפרויקט או מי ששותפים לפרויקט, ואז שהעסקה מסתבכת זה יכול קצת להיות מסוכן. אז בעסקאות האלה גם אנחנו בעצמנו קודם כל מושקעים בעסקה בסכומים מאוד גדולים של כסף, וגם כן יש איתנו קרנות ענקיות שיודעות להחזיק את העסקה ולשמור על היציבות של השוק הזה באופן כללי, ובגלל זה הוא גם כמעט ולא נפגע. טוב, אסטרטגיית השקעה דיברנו, חוזקות העסקה דיברנו, בגדול אין יותר מדי עוד מה להוסיף פה. עסקה, אני מסכם שוב פעם, בגדול עסקה בין 3-5 שנים, מה שאנחנו מתכננים לעשות שוב פעם, השבחה במהלך הזמן, לאחר מכן נמכור את כל הפרויקט כמקשה אחת. אולי נצטרך עוד קצת עזרה.
כי עם הטיימר... ליאור, בוא אני אעזור לך פה, ליאור. אז אולי באמת תישארי קצת. מה? אתה יודע, לא שומעים לי בחוץ. ליאור, עוד משהו שאתה רוצה להוסיף? אני מבחינתי נתתי את הנתונים הכלליים. אם מישהו רוצה כמובן לדבר איתנו על העסקה הזאת, מישהו רוצה להצטרף, מוזמן לפנות ליאור, ואנחנו משם ניתן כבר את כל הפרטים, ונתקדם הלאה. עוד משהו שאתה רוצה שאני אוסיף ליאור לגבי העסקה שלנו? אני חושב שנאמר כבר הכל, אין כבר מה להוסיף לזה. תודה רבה, יאללה נתי.